למה מקלים עם אנשים שיש להם סטיות? למה המערכת לא מסתכלת לילדה שלי בעיניים ואומרת לה, אנחנו נטפל בך ולא בו? הילדה הזאת עברה 10 מדורי גיהנום. א', אמא של התלמידה שהייתה רק בת 8 כשהמורה אביתר גרוס עשה בעבירות מין חמורות בין כותלי בית הספר, אינה יודעת את נפשה מאז חשפנו את בקשתו לשחרור מוקדם, שנה בלבד לאחר שנכנס לכלא. הגיעו מים עד נפש. איך ייתכן שבמדינת ישראל אין ענישה ראויה לפדופילים והאנסים? איפה כל השרים? איפה כל השופטים? מה צריך לקרות? שגם לילדים שלהם זה יקרה? ואז הם יתפקחו? 3 שנים עברו מאז נחשפו הוריה של התלמידה על הזוועות שעברה בתוך בית הספר בידי המורה גרוס, שהיה מחנך שזכה לשבחים. זה קרה 3 פעמים. הוא הוציא אותה משיעור שהוא לא היה אמור להוציא אותה, והוא ביצע בה את זממו וביקש ממנה לגעת בו. והבת שלי כמובן, מתוך פחד, ילדה בכיתה ג', ילדה מאוד קטנה, תמימה, עשתה מה שהוא מבקש. הוא ניצל את זה שאף אחד לא רואה ואף אחד לא שואל שאלות, ועשה את מה שהוא עשה. על אף העבירות החמורות, בתחילה נשלח גרוס לעבודות שירות בלבד. מאבק עיקש של ההורים הוביל לשליחתו לכלא ל-20 חודשי מאסר, ומאז אין יום שהם אינם נאלצים להתמודד עם הטראומה הקשה. אני לא מאמינה שזה בכלל קורה. אני חושבת שהעונש שלו, הוא היה צריך להיות עונש יותר קשה ממה שהוא קיבל, אז עוד להפחית מעונשו, זה תעודת עניות מבחינתי למדינת ישראל. אנחנו חיים את זה יום-יום. אנחנו כבר 3.5-4 שנים אחרי, והילדה מפחדת ללכת לבית הספר. היא רוצה פשוט להימנע מלהגיע למקום שבו ניצלו אותה, ניצלו אותה מינית, ואף אחד לא היה שם כדי להגן עליה. הוריה של א' מתכוונים לצאת למאבק נגד שחרורו המוקדם של המורה עבריין המין, שכעת מבקש לשקם את חייו. ועדת השחרורים בעניינו צפויה להתכנס החודש, אמא של א' זועקת ומבקשת להילחם בכל דרך בשחרורו המוקדם. אני אוהב גם שהוא לא ישתחרר לפני הזמן שהוא אמור להשתחרר. נראה לך שבשנה בן אדם יכול לעבור תהליך ולשנות את הפתיעות שלו? מה הם מצפים שהוא ישוחרר והוא יעשה את זה לילדים אחרים? מטעמו של אביתר גרוס נמסר לנו בתגובה, צר לי ששוב אנו עדים לבורות שקיימת סביב חוק שחרור על תנאי ומטרותיו. חברה מתוקנת צריכה לעודד הליך שיקומי כפי שעבר מרשי בבית הסוהר. כולי תקווה שוועדת השחרורים תשכיל לראות שמרשי ראוי לשחרור ומסכונותו פחתה בצורה אבסולוטית וברורה.